היה חתונה שחיתנתי והבטיחו שלא יתעכבו, יתעכבו. אבל אמרתי אני אספיק, אז אני לא אבטל את השיעור, כי ראיתי לפי הווייז שאני אספיק. ואז הייתה תאונה בכביש 6, ונאלצתי להישאר שם בתאונה, לחזור הביתה. טניה, טניה, כן, אם אפשר אחד בשבילי גם כן. היום סיפור בבוקר, את הסיפור על החזן, שאמר כל נדרם היהודי שהגיע יום אחרי. סיפור לבית כנסת, יפה. נו, אז אנחנו התחלנו את החורף עכשיו, כל מי שלא אוהב תחנון, אין לו ברירה מחר, אם חס ושלום תתעכב ביאת המשיח, אנחנו עדיין נעמוד ונאמר, תחנון של שני וחמישי, נוחתים לעולם. כתוב בספרים הקדושים, כתוב בספרים הקדושים שאמיתית העניין של ויעקב הלך לדרכו, שזו הכרזה שנוהגים בחלק מקהילות ישראל להכריז במוצאי החגים, באמת זה מתחיל מחר. בית מרחשוון, מתחילים לומר תחנון, הלילה בקריאת שמע שעל המיטה. לנוהגים לומר וידוי, אומרים וידוי כבר. נחיתה רכה בכבוד. חצות, מי שיגיד אחרי חצות, יש כאלה אומרים שכבר בערבית, כבר אחרי ערבית גם אומרים. כן, כן. כן, אבל יש כאלה שאומרים להגיד גם כן היום, זה מחלוקת. אבל בכל אופן ההערה מתעממת ואנחנו יורדים לעולם, ולכן מאכלים חורף בריא, שההתעסקות בענייני העולם, ענייני החושך, כי חורף, יש פחות שמש בעולם, זה פחות גילוי אלוקות בעולם, הכל משתלשל מלמעלה. כתוב שכל פעולה גשמית שמתרחשת בעולם, כתוצאה ממנה, זה מגיע כתוצאה מהפעולה הרוחנית. אז היות ששמש השם לעולם, השמש, זה מסמל על התגלות של הקדוש ברוך הוא בעולם, פוחת ההתגלות האלוקית, אז זה החורף, מזה יש גם את החושך פה בעולם הזה הגשמי. אז זה העניין של חורף בריא. מה שמעניין, שראיתי פעם, לכאורה בית מרחשוון ירדנו לעולם, אבל אם נסתכל בהלכה, אנחנו עדיין אומרים ותן ברכה, אנחנו עדיין אומרים ברכנו, אנחנו לא אומרים ברך עלינו, לא אומרים נתן תלו בתר לברכה, למה? יש יהודים שהגיעו מנהר פרט, והם לוקח להם 15 יום עד שהם יסיימו, עד שהם יחזרו חזרה לרגל, לקח 15 יום ללכת, אז כל עם ישראל מתעכב ומחכה לאותם יהודים שהם יסיימו, יבקשו את הגשם, שהם יגיעו למקום שלהם, אז נבקש גשם, שלא ירד עליהם גשם בדרך. אז זאת אומרת, אם נלך אחורה, הרי מה ההלכה הזאת? יש הרבה הלכות שהתבטלו בזמן שבית המקדש חרב באבוננו, אז נגמר, בטלו המצוות הללו. נו, אז היום, היום שאין לנו עלייה לרגל, למה צריך לחכות את זה עם הרחשבן? אז כתוב בספרי ההלכה, שהיות שעם ישראל התכנס לבית המקדש גם אחרי חורבן הבית. זה לא הייתה הלכה שרלוונטית רק לזמן בית המקדש, שהיו יהודים שעלו מנהר פרט ולקח להם 15 יום. זאת הייתה הלכה שהייתה שמישה גם אחרי חורבן בית המקדש, היה יהודים שעלו לרגל וחיכו להם 15 יום. אז לכן גם היום שיש, שזה לאו דווקא חובה, ושהיום אפשר לנסוע עם רכבים, והיום זה לא 15 יום, היות שזאת הלכה שהשתמשו בה גם אחרי חורבן בית המקדש, והמתינו עד זין מרחשוון, לכן גם היום אנחנו מחכים עד זין מרחשוון לבקשת הגשמים. מה זה יוצא? שאומנם אני יושב ואומר פה שכבר מהיום בלילה בית מרחשוון אנחנו נוחתים לעולם ונגמר חודש החגים, זה לא מדויק. עד וב מרחשוון עדיין היה יהודים שהיה להם סוס ועגלה והיה להם תרמילים והם הלכו ברגל. ולא רק שאפשר להגיד זה יהודי פרטי, כל עם ישראל חיכה לאותו יהודי שאני מחכה לו שהוא עדיין יחזור מבית המקדש. כל עוד הוא לא חזר מבית המקדש, אני עדיין בחגים. אז אווירת החגים עדיין הייתה חזקה עד וב מרחשוון. וזה הרבי אמר פעם. הרבי אמר שבעצם האור של החגים ממשיך עד וב מרחשוון. כי כל עם ישראל עדיין אומר, ברכנו ותן ברכה אצל האשכנזים, כי יש יהודים שעדיין לא חזרו הבית. שאל אותי פעם יהודי, למה לא עושים הלכה הפוכה? ש15 יום לפני פסח, נתחיל להגיד ברכנו ונתחיל להגיד ותן ברכה. יש יהודים שצריכים להגיע מנהר פרט שלא ירד עליהם גשם. מה התשובה? יש על זה כמה תשובות. תשובה אחת, אומרים, אתה לא מפסיק גשם. להתחיל את הגשם, אתה אומר בוא נתחיל את עונת הגשמים מאוחר יותר. להפסיק ברכה, אתה לא מפסיק. יש כאלה אומרים, רגע, אבל אתה בכל זאת מבקש להפסיק. מגיע קיץ, אז תקדים. זה תשובה אחת, היות שזה עדיין זמן גשמים, אתה לא מפסיק. תשובה שנייה ששמעתי אותה מיהודי בפארק, לא בדקתי מכתובה, אבל הוא אמר סברה. הוא אמר, תקשיב, קיץ, אנשים, כל הקולקציה של הקיץ שלהם, הבגדים הקיציים, נמצאים בארונות, כולם מסודרים, עולים לרגל, סוכות, מה, יקחו שתי מלתחות? לוקחים את הבגדי קיץ.
יהודי לוקח בגדי קיץ, זה כבר מה שהוא לובש, הוא יוצא איתו, עולה איתו לרגל, והכל. פתאום יגידו לו, תשמע, הולך לרדת גשם בדרך, הוא צריך לסחוב איתו מטריות, ולהוציא עכשיו את הבגדי חורף מוקדם מהזמן. הקדוש ברוך הוא אמר, חכמים תקנו, תבקשו מזין מר חשבן. אבל בחורף, יהודים יש להם כבר את כל הבגדים של החורף בחוץ, והכל מסודר, והכל זה, בסדר, תצא בעונת הגשמים גם לעלות לירושלים. אתה לא משגע אותו כל כך. התרחה זה בעיקר עם המלטחה של הגשמים, זה כבר בחוץ, תשתמש בעלה לירושלים. זה שמעתי מיהודי שהוא ככה איש שחושב. בכל אופן, נסיים בפרט הזה נקודה מעניינת להלכה. הרבי שאל פעם, מה זה ההלכה הזאת? תמתין עם בקשת הגשמים עד זין מר חשבן. ודיברתי על זה נראה לי פה פעם בשיעור. אני גר בבן זכאי, ונתנו גם, זרענו גמבות, ואנחנו צריכים שלנו פלפלים. על פי הלכה, מה זה מצוות התפילה? מצוות התפילה זה בקשת צרכיו. בן אדם צריך משהו, זה מצוות התפילה מן התורה. לפי שיטת הרמב״ם, שתפילה זה מן התורה, זה בקשת צרכיו. בן אדם רוצה לעבור מקאיה לטיוטה, וזה מה שמפריע לו, זה מה שנוגע לו. על פי תורה, מצוות עשה מן התורה, יגיד לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תארגן לי הלוואה טובה, תארגן לי הלאה במשכורת, תסדר לי טויוטה. איזה דברים גשמיים, זה תפילה. תפילה זה מברך השנים, תפילה זה רופא חולים, תפילה זה כל אחד מה שהוא צריך. לכן אפשר להוסיף ושמע קולנו דברים שאדם רוצה, היות שכאלה שלא נהגו בזה, אבל מבחינת עיקר ההלכה, כי זה עיקר התפילה. חכמים באו וראו שכל אחד מדבר בלשון אחרת, איך שהרמב״ם אומר, מביא מהפסוק, זה מדבר אשדודית, כל אחד דיבר שפה אחרת, תקנו תפילה, אבל התפילה לא מורידה את עיקר התפילה. יש אנשים שמרוב שהם התרגלו לטקסט, הם לא מתכוונים, הם מאבדים תפילה מן התורה. הוא קורא את המילים, ברך השנים, הוא מתכוון על השנים, הוא לא מתכוון עכשיו שיהיה לו פרנסה, הוא לא מתכוון שיחזור בתשובה, הוא קורא את המילים. אפילו אם הוא חושב פירוש המילות, פירוש המילים, אבל הוא לא מונח בזה שהוא צריך לחזור בתשובה, הוא לא מתפלל להשם שאני אחזור בתשובה, שאני אהיה בריא, שמשפחתי תהיה בריאה, הוא לא מבקש את הצרכים שלו, אז הוא קיים מצוות עשה מדרבנן, אולי מצוות עשה מן התורה, שלבקש מה שאתה צריך, פספסת. אז שואל הרבי, רגע, אתה נמצא בארץ ישראל, באזור קרוב לירושלים, כמה זמן הליכה מפה לירושלים? יומיים גג. מישהו ניסה פעם? כמה זמן הליכה מבין זכאי לירושלים? יום וחצי. יום וחצי. יומיים עם הצירות. היה ברחובות יהודי שהחליט פעם שהוא רוצה לנסוע ללכת לירושלים ברגל, עם קורבן פסח, אולי משיח יבוא. אני זוכר את זה, הייתי קטן. הוא הלך עם כבש מירושלים לרחובות, סליחה, מרחובות לירושלים. זה לקח לו יומיים, נראה לי, עם כמה הצירות. אשתו הייתה ברכב לידו. יומיים, אפשר אפילו פחות. לא, הוא היה עם הכבש ברגל, אשתו הייתה לידו ברכב לתת לו מים והכל, אני זוכר כילד. עם הכבש ברגל, לקחת הכבש ברגל, הוא צריך להקריב את עצמו קורבן עולה, הכין אותו, לא יודע איך הוא שרד את הדרך. זה כמו בכפרות שיש תרנגולים שלא שורדים לפני השחיטה, כי הוא קיים בהידור את הסיבובים, אז התרנגולת כבר לא שרדה לשחיטה, כבר זה כפרתי, התקיים בו בשעת הסיבוב של התרנגולת. שואל הרבי, רגע, יהודי שגר יומיים מירושלים, הגיע חזרה, היום היה במנוחה, זרה לעצמו שדה. הוא עכשיו צריך גשם. על פי תורה, חלה עליו מצוות עשה מן התורה, לבקש גשם. זה בקשת צרכיו. אתה נמצא בבית מר חשבן, זה עונת גשמים. הרי בעיקר הדין, אם עכשיו בן אדם מתבלבל ואמר ברך עלינו, אם אדם מתבלבל ואמר ותן תנו מטר לברכה, לא חוזר. הוא יצא ידי חובה כי זה עונת גשמים עכשיו. כבר כל סוכות זה עונת גשמים. סוכות עצמם זה עונת גשמים. אנחנו מתעכבים בקשת הגשמים בסוכות, כי אנחנו לא רוצים שירד לנו גשם בסוכה, שזה סימן כללה. אבל מעיקר הדין זה זמן של גשמים. אז אני צריך גשם עכשיו. מה אתה אומר לי? יש איזה יהודי שגר בפריפריה. עכשיו, מי גר בפריפריה? אתה גר גם 15 יום ירושלים, בית המקדש פעיל, אתה לא גר קרוב. אנשים שאמרו, לא בטחו בהשם שיהיה להם פרנסה באזור ירושלים, הלכו לגור רחוק, לא גרים באזור, זה לא היה עכשיו הרבנים הגדולים או הצדיקים הגדולים, החבר'ה שרצו רחוק, רחוק מהרעש של בני ברק, לא רוצה את הרעש של בני ברק, לא רוצה את האוטובוסים, עזוב אותי, תן לי לגור ליד נער פרט, להשתזף על השמש בנער פרט. זה היה אנשים, זה הייתה אוכלוסייה גם ירודה מבחינה רוחנית, לא האנשים הגבוהים. עכשיו אתה אומר לי, אל תתפלל על הגשם בגלל אותו יהודי. מה זה? אבל חלה עליי מצווה מן התורה, אני צריך גשם. אומר הרבי דבר נפלא, אם אתה יודע שהגשם שלך יזיק ליהודי אחר, אתה לא צריך גשם. זה לא שאתה מוותר על התפילה,
על פי פשט ההלכה אומרים חכמים תקנו תפילה מאוחר יותר, אבל הרבי יורד לעומק ההלכה ואומר רגע, אתה צריך לבקש צורך, לי צורך, יש לי צורך בגשם, למה אתה לא מבקש את הגשם? היות שהצורך שלי מזיק ליהודי שני, הצורך שלי פוקע, אין לי צורך. זה יהודי שהגיע מירושלים, מבית המקדש, עלה לרגל, אין לי צורך, אני לא רוצה שאותו יהודי, ומה יקרה אם ירד גשם? מדובר בשיטפונות? מה מדובר? מה החשש פה? זה יציק לו, הצורך שלי פוקע. אז אנחנו תמיד צריכים לדעת, זה הלכה בר, הלכות אהבת ישראל. מה, אני אוותר לשכן על זה ועל זה? צריך תמיד לראות שעם ישראל מחכה עם בקשת הגשמים, אפילו שצריך גשם. עד זין במרחשוון, שנה ראינו, רק הזכרנו את הגשם, כבר היה גשם. אפילו לפני כבר היה, נכנסנו לשמיני עצרת, היה טפטופים בעולם. זה דברים מדהימים שצריך לדבר עליהם. עם ישראל הזכיר גשמים, היה אצלי הגבאים לא יכלו לישון, הם ערכו את כל בית הכנסת בחוץ, עשו מקום לנשים, מקום לגברים בחוץ, כי לא היה מקום בבית הכנסת. פתאום מודיעים להם הולך להיות גשם, מה יהיה? בסוף זה היה סביל, אבל הנקודה היא שהתפילה פועלת את העניין. זה העניין של הגשמים, ייתן השם שיהיה לנו חורף בריא בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא ישלח הרבה הרבה גשם. שנה שעברה אני ראיתי מה זה, אל יעברו לפניך תפילת עוברי דרכים. הייתי באמצע להרחיב את הבית, וכל יום שהיה יורד גשם, לא יבואו פועלים. התפללתי להשם, בבקשה, גשם מארבע. ארבע הם הולכים למחסום, מארבע גשם. לצערי, התפילות התקבלו. אנחנו היום בפרק ממתת. לא כתוב צדיק, הכהן הגדול היה מגיע לקודש הקודשים, מה היה מתפלל? לא התקבלו תפילת עוברי דרכים. מה זה אומר? שימו לב דבר נפלא. לכאורה, חודש שבט עכשיו. זמן גשמים, עם ישראל צריך גשם, כולם אומרים, ותן טל ומטר לברכה, כולם מבקשים גשם. עומד לו איזה יהודי שהולך בדרכים, וזה לא, ולא כתוב, אל תקבלו לפניך תפילת עוברי דרכים צדיקים. יהודי סתם, רגיל, פשוט, מבקש מהשם, תפסיק את הגשם, אנחנו חייבים לעשות תפילה מונעת של כהן הגדול ביום כיפור, בקודש הקודשים, לא להתייחס לתפילה שלו. כי הקדוש ברוך הוא מתייחס לתפילה של יהודי. יהודי יהיה בצרה, הקדוש ברוך הוא מתייחס לתפילה שלו. בוא ניקח את זה אנחנו לצד החיובי, לא על דברים שיש להם נזק ליהודי אחר. תראה מה זה, יהודי הולך בדרך. שום דבר, מה? הקדוש ברוך הוא דואג לו, השגחה פרטית, מה שאתה צריך יהיה לך. ואם אתה תבקש דברים שעלולים להזיק לעם ישראל, אני חייב לארגן תפילה של הכהן הגדול שלא יקשיב לך. עוד דוגמה, אם כבר נגעתי בכהן הגדול, בכוח התפילה. כהן גדול, אחד הדברים שכתוב, אמאות של כהן גדול היו מביאים אוכל למי? לאלה שבערי מקלט. למה? שהם מתפללים שהכהן גדול ימות, שיהיה להם ניקוי שליש, ניקוי חצי, ניקוי כל אחד והניקוי שלו. שואלים המפרשים, מה זה הדבר הזה? רוצח בשגגה, הרי יש רוצח באונס לא גולל לעיר מקלט. אנחנו יודעים, הגמרא במסכת מכות מביאה דרך עלייה, דרך ירידה. בן אדם שרצח באונס, הוא פטור. רוצח בשגגה זה אדם שיש גם מחדל, יושב לי פה שוטר, חייל. מה זה שוטר? חייל. מכוחות הביטחון. בן אדם שרצח באונס יהיה פטור. שם ישמו, מישהו רץ לך פתאום לגלגלים, שלא נדע. אתה פטור. גם עיר מקלט. בשגגה זה שהיה לך מחדל גם כן. יש קרוב למזיד, אנחנו יודעים, גמרא במסכת מכות, בכלל מסכת מכות אני ממליץ, מי שרוצה ללמוד גמרא, שהיא לא רק אגדת, והיא עוברת מהשלב של אגדת גם לעיון, מסכת מכות היא סבירה, היא גם קצרה, אז אפשר לעשות עליה סיום, אז יש את החשק הזה של לעשות סיום, ויש בה טעימה מכל הסגנון של גמרא. כתובות אומרים זה שס קטן, אבל במסכת מכות יש שם טעימה מה... סוגיות. אז שם יש את כל הנושא של גולל עיר מקלט, מתי לא גולל קרוב למזיד, יש ממש מחדל שלא ניתן לו את הפריבילגיה של עיר מקלט, אבל לא נהרוג אותו. אז הוא ביניים, הוא אין לו הגנה. גואל אדם יכול להרוג אותו. בכל אופן, מי מדובר? אז רוצח בשגגה מנודר בבן אדם שלא לקח אחריות. ובגללו, ונוצר חטא לידו, הוא הרג אדם מישראל, שזה החטא הכי חמור שיש. התפילה שלו הולכת להשפיע על הקדוש ברוך הוא אם הוא ירוג את הכהן הגדול, עד כדי כך שאימא של הכהן הגדול צריכה ללכת להביא אוכל, אז יהיו צינים שיגידו זה אימאות, הן רגשניות, הלכו להביא להם אוכל. זה כתוב בגמרא, זה כתוב בהלכה, הרמב״ם גם מספר את זה כמדומני, בגמרא זה בטוח כתוב שהאימאות היו הולכות להביא להם אוכל, שלא יתפללו, שיהיו מבסוטים, שלא יפגעו בבן שלהם. כי תפילה של יהודי השם שומע, זה צריך לדעת. תפילה של יהודי השם שומע. מתי שזה תפילה שיש לך הגנה, זה משהו אחר. הייתה אישה מסוימת שהתפללה
על הסבא של של גיסי ש, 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 שילך לעולמו, היא קיללה אותו, הוא היה פעיל גדול של הרבי והייתה איתו אישה, סיפור ארוך. אז הוא הלך ואמר לרבי שהאישה הזאת אמרה לו ככה וככה שתתפלל עליו, לא זה אישה סתם אישה, סיפור מעניין שהיה, הוא היה, גביר, הוא היה שיר גדול, הסבא של גיסי, והתורם גדול, והוא הסתבך עם איזה גם אישה דעתנית גדולה והיא קיללה אותו ואמרה אני אתפלל עליך, והייתה מזרע של קדושים והכל. אז הרבי אמר לו זה תפילה של אישה זקנה, זה לה, ככה הרבי הרגיע אותו. זאת אומרת, הוא היה צריך את ההגנה הזאת גם כן. כי לפעמים, אתה לא יכול לדעת את הכוח של תפילה. אז בואו ניקח את זה לצד החיובי, לא על כללות על אנשים, השם ישמור, שהאלה, שהכהן גדול ימות, או שלא ירד גשם, לצד החיובי, אנחנו צריכים דברים, צריכים משהו מעט השם, שנדע שהכוח של תפילה הוא כוח חזק ביותר, ואם אתה מתפלל להשם באמת, אתה תיוושע. וצריך פשוט להאמין בכוח של תפילה. וכשאדם מאמין בכוח של תפילה, הוא רואה את הברכה גם כן. אנחנו עכשיו, כחודש וחצי לקראת יוטט כסלב. אנחנו בפרק ממתת בהספק, ואני משער בעזרת השם שנצליח לעשות סיומת לפני חי אלול, לפני יוטט כסלב, ואז נציין ביוטט כסלב בעזרת השם בהתוועדות, נעשה גם סיום של התניה בעזרת השם. היום אנחנו מתחילים פרק ממתת, אני כמו שאנחנו עושים תמיד בשיעורים, יגע בעל פה בנושא ואז נקרא מבפנים. אז בעזרת השם אם זה יצא ליוטט כסלב, שנראה ליוטט כסלב יוצא יום רביעי גם כן השנה. יכול להיות? הזמינו אותי לאיזשהו מקום, אמרתי אם זה יום רביעי אני לא בא, כי זה יוצא סיום של התניה וזה שלוש שנים לשיעור, נכון? שלוש שנים לשיעור. הרב יורם נפטר עכשיו, מתי הרב יורם נפטר? מה התאריך פטירה של הרב יורם? רב זין תשרי. ואז פגשתי את ליאור ואליעד גואטה, ואז אמרו שזה כולל של הרב יורם, צריך לייסד שיעור תניה, זה היה החיים של הרב יורם. אז זה היה באזור יוטט כסלב, אולי קצת לפני יוטט כסלב או אחרי, קצת אחרי יוטט כסלב, הסתדנו את השיעור הזה, זה היה בעקבות ההסתלקות של הרב יורם. אז יצא יוטט כסלב, אז אני כבר, ליאור נותן לך שליחות, שצריך לדאוג שאחד הבנים של הרב יורם יגיע פה להתוועדות גם כן. זה לא, זה שיעור שהסדנו לעילוי נשמתו, אז אנחנו צריכים לדאוג לעניין הזה. צריך לדבר עם אפי ולדאוג לסדר את העניין. מאמין שהם כבר תפוסים ביוטט כסלב בכל הארץ, אבל... כן, אבל יש כמה ימים, אפשר לתפוס איזה יום, אנחנו נראה. מקסימום אנחנו נעשה שבוע אחר כך. בכל אופן, פרק ממתת. פרק ממתת פותח אדמור הזקן, בהמשך למה שדיברנו בפרק הקודם, אני ככה אתן רענון, עברו החגים, עברו הדברים. בכל הסדרה של הפרקים האחרונים, ביאר אדמור הזקן, פרטים בתוך עניין של יראת השם, אהבת השם, והוא נכנס לדבר על גדולתו של הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא סובב כל עלמין, ממלא כל עלמין. בפרק ממתת נושא אדמור הזקן וקורל מניע אותך לפעולה, ואומר כך, הקדוש ברוך הוא בשביל לברוא את האדם בעולם הזה הגשמי היה צריך לעשות צמצומים רבים. מה זה צמצומים רבים? אם הקדוש ברוך הוא יהיה בהתגלות כמו שהוא, אנחנו יודעים פעם אחת שהשם התגלה כמו שהוא, במתן תורה מה היה? פרחה נשמתם. שמעו את הקדוש ברוך הוא אומר אנוכי השם אלוקיך? מה זאת אומרת שמעו? הקדוש ברוך הוא אומר הכל. הקדוש ברוך הוא אומר 10 מאמרות בכל רגע נתון. למה לא פורחת נשמתנו? אנחנו לא שומעים, לא חשים, לא מרגישים. אם היית מרגיש, הקדוש ברוך הוא אומר את המציאות שלך בכל רגע מחדש, המציאות שלך הייתה פוקעת. היות שהקדוש ברוך הוא מסתיר מאיתנו את הדיבורים שלו, אנחנו לא חשים את זה, אנחנו קיימים. אבל מתי שהוא התגלה קצת, איך כתוב במדרש? הושיט אצבעו הקטנה ושרפם על המלאכים. מה זה אומר שהקדוש ברוך הוא הושיט את אצבעו הקטנה? כתוב בספר קבלה, הסבר לזה. אצבעו הקטנה זה ספירת המלכות, שהיא עשירית, יש חוכמה, בינה, דעת, חסד, גבורה, נצח, עוד, תפארת, נצח, עוד יסוד. מלכות זה הספירה העשירית, היא הכי קטנה. מלכות פה זה הדיבור שהוא הכי נמוך. הושיט אצבעו הקטנה ביניהם ושרפם, ככה כתוב. הקדוש ברוך הוא גילה אפילו את הספירה הכי קטנה שלו. למלאכים נשרפו. עם ישראל, שמעו אנוכי השם אלוקיך, פרחה נשמתם. בשביל שיהיה עולם הזה הגשמי, עד שיהיה אותנו בעולם הזה הגשמי, צריך צמצומים רבים ועצומים. אבל בכללות אומר אדמור הזקן בפרק, שלוש צמצומים. עולם הבריאה, עולם היצירה ועולם העשייה. כולם יודעים שיש 4 עולמות. אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. אצילות מלשון אצלו וסמוך. אצילות זה כתוב שהוא עולם האלוקות ממש. ספירת החסד זה בעולם האצילות. כביכול שאתה אומר, האהבה של הקדוש ברוך הוא לנבראים, זה ספירת החסד האצילות. גבורה, מידת הגבורה של הקדוש ברוך הוא לנבראים זה גבורה דאצילות. אז עולם האצילות זה החלק מהקדוש ברוך הוא בצורה ברורה. עולם הבריאה זה כבר נבראים. בעולם הבריאה יש מלאכים, בעולם היצירה יש מלאכים, בעולם העשייה יש מלאכים, עד שיש עולם העשייה הגשמי. מעולם האצילות, ברגע שיש את הפרסה, זה נקרא בספרי הקבלה, עולם הבריאה, יצירה, עשייה, זה נבראים.
אנחנו אומרים כל יום אלוקי נשמה שנתת בי תאוריי, אתה בראתה, אתה יצרת, אתה נפחת בי, כן? בכל הנוסחאות, גם בנוסחי דות המזרח אומרים. עכשיו שואלים, למה, לפני שאתה בו, איך אתה אומר, אלוקי נשמה שנתת בי תאוריי, אתה בראתה. צריך להיות כתוב, אלוקי נשמה שנתת בי, אתה בראתה, תאוריי. אתה בורא אותה ואז היא תאורה, אז אומרים לא. אלוקי נשמה שנתת בי תאוריי, זה כמו שהנשמה חלק מעולם האצילות. היא עדיין לא בגדר נברא. מה זה נברא? שור הבר. בר זה חוץ. עברי ויצא לחוץ, כתוב בגמרא. בהלכות טרפות. עברי ויצא לחוץ. בר זה החוצה. עולם הבריאה זה כבר חוץ. אז הנשמה יש לה את שורשה כמו שהיא תאוריי. היא מחוברת לקדוש ברוך הוא בצורה טוטלית, זה כמו שהיא בעולם האצילות. היא יורדת לעולם הבריאה. אתה בראתה, אתה יצרת, אתה נפחת בזה עולם העשייה. שלוש צמצומים בכללות. בריאה, יצירה, עשייה. כל הצמצומים הללו בסוף בשביל שיהיה עולם שלא מרגיש את הקדוש ברוך הוא. שזה אנחנו. למה הקדוש ברוך הוא ברא אותנו שלא נרגיש אותו? שנאכוף ונקפה על הסטרא אחרא ונהפוך אותה לקדושה. שיתרון האור מן החושך. מי שלמד תורה של השבוע, ואני ממליץ, מי שיש בבית כנסת שלו תורה של בעל התניא, המאמר הראשון מדבר על המבול, שהוא מסביר שדווקא מי שיש לו מבול, ומבול בנמשל זה תרדות הפרנסה, דווקא מי שיש לו קשיים ביום יום, דווקא מי שקשה לו, יש לו מים רבים לא יוכלו לכבות את האהבה, הם לא רק לא יוכלו לכבות את האהבה, הם יגבירו את האהבה. כתוב שהיה גברו המים 15 יום, ואתה רום הטבע על פני המים. הטבע זה הולך על התורה והתפילה, שככל שאתה סובל מיותר תרדות, התפילה שלך יכולה להיות יותר חזקה. הוא אומר, וזהו טעות בעלי העסקים, שהם אומרים שאנחנו לא יכולים להתפלל, התפילה זה ליושבי אוהל, אני תרוד. מה עברך כולל, קם בבוקר, הולך להתפלל, אין לו תרדות, אין לו כלום, הכל בסדר. יש לו לחץ כלכלי מסוים וזה, אבל זה לא. הוא לא מנסה לפתור את זה, אז הוא איך אומרים, הרים ידיים, סומך על הקדוש ברוך הוא, והוא עברך כולל, השם, יש לו איזה מלגה, הוא זורם, אבל אני שאני צריך להביא פרנסה, בנפשו יביא לחמו, אני נלחם על הפרנסה שלי, איך אני יכול להתפלל? אומר אדמור הזקין, כל הסיבה שיש לך תרדות הפרנסה, זה בשביל שתתגבר עליהם, ותצליח להתפלל. למה אליהו הנביא לא נהנה אלא בתפילת המנחה? יש מעלה בתפילת המנחה, כי באמצע היום, לא בבוקר או בערב, באמצע היום שאתה נלחם, ואתה עושה עניין, המלחמה, כמו שכתוב, מה הזית הזה שקודשים אותו, מוציא שמנו, ככה עם ישראל. הזית, להוציא שמן, אתה צריך לתת לו מכות. הבלגן שיש לך בראש, הנערות שרוצים לשטוף אותך, אם אתה אומר שכל הסיבה שהשם נתן לי את הניסיון הזה, זה בשביל ניסיון גם מלשון נס והרמה, שאני אתרומם ואתגבר על זה, התפילה שלי יכול להיות יותר זקה. אז זה קשה, כי אתה מגיע עם התרדות שלך וכל הבלגן, להתפלל, זה באמת קשה. אבל אם אתה יודע שכל הסיבה שהשם נתן לך את הבלגן הזה, זה בשביל שיהיה רגעים שתתנתק מהכל, ותתרומם, אתה שם. אומר אדמור הזקן, כל הצמצומים שהשם עשה, זה כתוב בתורה אור, כל הקטע שדיברתי על בעלי עסקים. אבל אומר אדמור הזקן, הסיבה שהקדוש ברוך הוא צמצם את הכל זה בשביל להגיע לעולם הזה הגשמי, לברוא בן אדם שיצטרך לכפות את החושך, שיהיה יתרון האור מן החושך, שיתגלה המעלה של האור מן החושך בעולם הזה. אז אומר, רגע, רגע. אז אם הקדוש ברוך הוא היה בהתגלות כמו שהוא, לא היה נברא עולם. לא היינו פה היום. לא היית פה היום. אם הקדוש ברוך הוא לא היה מסתיר את עצמו, זה כביכול הפך מה שצריך להיות מצד הטבע, למרות שזה על פי קבלה גם לא מצד הטבע, אבל לא ניכנס לזה. זאת אומרת, אם אני כבר אומר את זה, אני אגיד את זה במילה אחת. כתוב בספרי קבלה שבתחילה היה אור אינסוף ממלא מקום החלל, דיברנו על זה בשיעורים, בא הקדוש ברוך הוא וצמצם את עצמו. אז אם אתה מדייק נכון, אי אפשר להגיד דבר כזה על הקדוש ברוך הוא גם כן. שבהתחלה הוא היה נרגש בכל מקום. כי אין שום דבר מוכרח על הקדוש ברוך הוא. להגיד שהמצב האידיאלי שלו זה שמרגישים אותו, זה גם לא נכון. כי המצב האידיאלי זה שום דבר. אין שום דבר שהוא מצב אידיאלי. אם אתה מדבר על עצמותו של הקדוש ברוך הוא, כמו שיש את השאלה מי ברא את זה, מי ברא את זה, מי ברא את זה, בסוף אתה מגיע לקדוש ברוך הוא. שהקדוש ברוך הוא לא מחויב בשום כלל. הוא גם לא מחויב בכלל שאתה חייב שתרגיש אותו. שאומרים בהתחלה היה אור אינסוף ממלא מקום החלל, מתכוונים לומר שהיית מרגיש את הקדוש ברוך הוא בכל מקום. גם זה לא נכון. הוא לא מוכרח בזה שתרגיש אותו. אבל לא רוצה עכשיו לגעת בנושא הזה בפני עצמו, זה בעזרת השם שנגיע גם אחרי שנסיים את התניא, אני חושב שבשיעור המטרה היא שנעבור על סוגיות בחסידות, שנלמד נושאים. אבל כרגע, אומר אדמור הזקן, רגע, הקדוש ברוך הוא צמצם את עצמו בשבילך, אתה מצמצם את עצמך בשבילו? זה שהקדוש ברוך הוא מצמצם את עצמו בשבילך, צריך להיות קריאה בשבילך, תצמצם את עצמך בשבילו, תתנתק מהכל בשבילו. הוא מביא פה מילים אגרסיביות ממש, הוא אומר, לא אישה ולא בנים ולא ממון, תתמסר לקדוש ברוך הוא, תראה איך אתה עסוק כל היום בלהעלות את עצמך לקדושה, ולא תתפעל משום דבר. ואז הוא מסביר גם דבר נפלא, הוא אומר, רגע, תקנו בתוך ברכות קריאת שמע,
תקנו בתוך קריאת שמע, הוסיפו ברכות קריאת שמע. אפשר לקוס מים, או מיץ משהו. מספרים על החוזר של הרבי, לא, לא, הכל בסדר, אתמול אחותי התחתנה במזל טוב, עכשיו באמצע שבע ברכות. בואו, אתה אין לי מכלום שעקר. יצאה השגחה פרטית, אני אומר, אם שבוע שעבר הייתי מגיע לשיעור, אז השבוע הייתי מבטל מראש, כי יש שבע ברכות וכו' וכו'. אמרתי למשפחה, שבוע שעבר פספסתי את השיעור, אני לא יכול לפספס, אז אני צריך להגיע, תשמרו לי את השניצל. שם כוח. אני יודע שניצל של מי, אם זה הייתי יודע מה זה, לא הייתי יכול לשבת אתכם פה היום, אני לא יודע, אני מגיע תייר. היום הבן שלי היה אצלי בבית חב"ד, הם הלכו לישון מאוחר, אז לקחתי אותו איתי קצת לבית חב"ד. אבל הצרידות זה משמחת תורה, זה אני משמר את זה, ואז זה יישאר לכינוס השלוחים וזה, אתה יודע, זה צרידות של קדושה. לקחתי את הבן שלי איתי, ואז הוא עשה יצירות בבית חב"ד. הוא מגיע אליי עם הוא עשה בובה אבא, בובה אימא, בובה ילדים. אז ראיתי שבאבא הוא לא עשה ידיים. עכשיו אני עבדתי כמחנך, אז בא, הביאו פעם גרפולוג, שאם לא עושים ידיים, זה אומר או שילד מפחד מהידיים, או שילד לא מקבל חיבוק. אצל האמא היה ידיים, אז אמרתי לו, למה לא עשית לה בידיים? הוא שכחתי. אמרתי, רק אני לא מחבק אותך, הוא צחק, הוא ילד בן חמש, אני נהנה, השתעשעתי בזה. אז אמרתי, אחר כך ישבתי, למדתי עם מישהו תוך כדי, אמרתי, זה כנראה, הוא יודע, אבא לא עוזר בבית. אז אבא מגיע הביתה, אין לו ידיים, הוא לא עוזר בבית. אבא לא בבית. כן, הוא עשה אבא יותר גבוה מאמא, למרות שאצלנו זה לא כל כך ככה. אמרתי לו, אומר, אבא הוא יותר גבוה מאמא, זה רק שילד מבין דברים בחוש לבד, אפילו שזה במציאות לא נכון אצלנו, אבל זה בכל אופן. אז זה גם דבר, אם כבר הזכרתי את זה, זה דבר שצריך לעשות מדי פעם, צריך לקחת את הילד איתנו, לעבודה, אם בן אדם לא יכול לעבודה, אז שיקח אותו איתו יום, זה דברים שהם חשובים מאוד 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 מאוד. אני הכרתי בן אדם שהיה לילד שלו איזשהו רפלקס מסוים, והוא ניסה לטפל בזה, והוא היה לוקח אותו לרופא מיוחד שיטפל בזה, וזה הלך ועזר. עכשיו הרופא הזה טיפל בשיטה טבעית, אז אני קצת ציניקן, אמרתי לו, מה אתה מאמין בשיטה הזאת? הוא אומר לי, תקשיב, אני לא יודע אם השיטה הזאת עובדת. הוא אומר, אבל זה שאני לוקח את הבן שלי פעם בשבוע, חצי שעה נסיעה הלוך, חצי שעה נסיעה חזור, עוד חצי שעה אצל הרופא, שעה וחצי עם הבן שלי, בטוח זה עוזר לו. אולי זה עזר יותר מאשר הזה. אמר לי, זה איש חינוך גדול. אמר, זה נראה לי עוזר יותר. אבל מה הסיכוי שאני אקח את הבן שלי שעה וחצי פעם בשבוע? אז אם זה יצא דרך זה, אז זה דבר מיוחד. אומר הרבי, ביום יום, הרבי מביא ציטוט שכמו שיש חובה להניח תפילין כל יום, יש חובה לחשוב חצי שעה כל יום החינוך הילדים. ואני הקטן מוסיף שזה לא רק לילדים שהם צעירים, זה גם שיש לך ילדים מבוגרים וכבר חיתנת אותם. לחשוב, זה לא אומר להתחיל להציק להם, יש הורים שהם מציקים לילדים הנשואים, זה צריך להיזהר עם זה. אבל לחשוב ולראות איך אתה יכול לעזור להם בגשמיות, ברוחניות, עם הנכדים. להקדיש לזה זמן, זה מה שיש לנו בחיים, משפחה. משפחה זה דבר שהקדוש ברוך הוא נתן לבן אדם שזה האחריות שלו. הוא ידבר על זה בתניא, הוא אומר פה לא אישה, לא ילדים. האישה קודמת מצד דין תורה. אבל יש לפעמים שבן אדם סתם מונח במשפחה שלו על חשבון עניינים של תורה. בכל אופן, אומר אדמו"ר הזקן, למה תקנו קריאת שמע וברכות קריאת שמע ביחד? מה הקשר בין ברכות קריאת שמע? מישהו יכול לבדוק מה הקשר בין ברכות קריאת שמע על המלאכים וכל זה קריאת שמע? אז יש הרבה הסברים שמסבירים. אבל לכאורה בפשט, קריאת שמע זה עניין אחד, ברכות קריאת שמע חכמים באו והדביקו, זה לא חלק מהעניין. ולא כתוב, אין ברכה, הרי ברוך אתה השם לקרוא קריאת שמע. זה לא ברכה שקשורה ישירות. כן? אז אומר אדמו"ר הזקן, למה קישרו את זה? כי כשבן אדם מתבונן במלאכים, בברכות קריאת שמע, איך שהמלאכים כולם בטלים לקדוש ברוך הוא, ואומרים קדוש קדוש, וברוך כבוד השם במקומו וכל הבריאה בטלה, והוא גם אומר אהבת עולם אהבתנו, מה זה אהבת עולם? מדייק אדמו"ר הזקן, שאהבת עולם זה אותו נקודה שהשם צמצם את עצמו לעולם. אהבת עולם זה אהבה שהקדוש ברוך הוא מרוב אהבה, כמו אהבה דוחקת את הבשר, הקדוש ברוך הוא מרוב שהוא אוהב אותנו, צמצם את עצמו והסתיר את עצמו וברא אותנו בעולם הזה הגשמי. אז אותו דבר, זה כל זה אמור לקרוא וזועק, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. למה שאני אתמסר אליך? מה הקשר ביני לבינך? אומרים לך, הקדוש ברוך הוא צמצם את עצמו והסתיר את עצמו ועשה הכל בשביל לברוא אותך. וזה לא רק עשה, הוא עושה את זה בכל רגע נתון. אז תתמסר אליו חזרה, אל תתבלבל מהאסתר. זה כמו שאתה משחק עם הילד שלך מחבואים. משחק מחבואים. אתה משחק עם הילד,
איפה אבא, איפה אבא? אומר, הנה אבא. או הילדים, עושים את זה עם הילדים. איפה הילד, איפה הילד? הנה הילד. אבא ישכח שהוא שם את הילד מתחת הסמיכה. אומר לאמא, איפה, איפה הילד, איפה הילד? האמא נכנסת, מתחיל לדבר איתה על העבודה. מה עושים? אתה רוצה, אני זוכר שהיינו ילדים קטנים, היינו משחקים מחבואים, אז אחד העונשים שהיינו מענישים את הילדים שרצינו להציק להם, זה שלא היינו הולכים לחפש אותם. אז מה, אומר אדמור, זה משל שאדמור האמצעי כותב, הוא אומר שאבא מסתיר את הבן, את עצמו מהבן. מסתיר את עצמו מהבן, נותן לו ניסיון. מה הוא מצפה שהילד יעשה? יחפש אותו. אם הילד מפסיק לחפש אותו. הרבי סיפר את המשל הזה והרבי בכה. שהרבי סיפר את המשל הזה, הרבי, זה משל מאדמור האמצעי. שאדמור האמצעי אמר שאבא מסתיר את עצמו מבניו, ככה הקדוש ברוך הוא מסתיר את עצמו מעם ישראל, ומה הקדוש ברוך הוא רוצה? שנחפש אותו. אבל מה, כל עוד אנחנו מחפשים אותו, אבקשה את השם, דרשו את ירושלים, אנחנו מבקשים את הקדוש ברוך הוא, אז זה חלק מה, זה חלק מהתוכנית לצערנו, תרצה או לא תרצה, אבא מסתיר את עצמו, אבל חלק מהתוכנית שתחפש אותו, כי אתה מאמין שהוא פה. אבל מאיפה מתחיל הבעיה? הרבי אמר את זה ביידיש, ונער טוב זוכן, שהוא מפסיק לזה, והרבי התחיל לבכות. כי בעצם על מה הרבי מדבר? על כלל ישראל, שהמטרה היא לחפש את הקדוש ברוך הוא בזמן הגלות. ואם יהודי לא מחפש את הקדוש ברוך הוא, אז זה הסתרה שבתוך הסתרה. מה זה הסתרה? הסתרה זה, אתה יודע שהקדוש ברוך הוא הסתיר את עצמו. אתה מחפש אותו. מה זה הסתרה שבתוך הסתרה? יש את הניגון הידוע, שזה משם רבי נחמן, אפילו בהסתרה שבתוך הסתרה. מה זה הסתרה שבתוך הסתרה? ביטוח לאומי? מה זה הסתרה שבתוך הסתרה? הוא אומר, מס הכנסה. הסתרה זה ביטוח לאומי, הם עוד מחזירים לך את הכסף. מס הכנסה זה הסתרה שבתוך הסתרה. מה זה הסתרה שבתוך הסתרה? זה שאתה גם חושב שההסתר הוא חיובי. האומרים לאור, לחושך אור ולמר מתוק. שאתה הפכת את החיסרון למעלה. זה הסתרה שבתוך הסתרה. זה מה שקורה היום לצערנו בחלק מהמקומות. אנשים לא חסר להם בכלל. יהודי היה עושה עניינים של הפך רצון השם. אבל הרגיש רע, בא לבית כנסת, מתחרט. הוא ידע שהוא בהסתרה, אבל הוא חיפש. יש מצב, בן אדם מתחיל להיות שלם עם זה. או כל מיני חולשות, אם מדברים בהקשר של הפריצות שיש היום. החולשות המיניות שאנשים מדברים עליהן. בן אדם, היה לאנשים חולשות כל השנים. אבל מה בן אדם? ידע שזה חולשה, זה חיסרון, או חיסרון שנולד ככה, או חיסרון שבמשך הזמן הגיע, אבל זה ניתן לשינוי. אם הקדוש ברוך הוא ציווה אחרת, זה ניתן לשינוי, ואנשים חיפשו שינוי, גם בעולם הרפואה. אם אני מדבר על מה שעכשיו אני מרמז, בהקשר הרפואי, זה היה בספרים של חולי נפש, בספרי פסיכיאטריה, ואנשים טיפלו בעצמם. יש לי דוד פסיכולוג, שזה חלק מהעיסוק שלו, מטפל באנשים כאלה. גם לא יהודים, הוא פסיכולוג בארצות הברית. מה קרה? באו אנשים, עשו הסתרה שבתוך הסתרה. לקח חיסרון, במקום שיוצאים מעון להשתנות ולתקן את העוול, עשה מזה שיטה. מספרים על אחד שישב בקולנוע, או בתיאטרון, וראה הצגה. ראה הצגה. ישב לפניו בן אדם, מסתיר לו עם הכובע. אומר לו, סליחה, אתה יכול להזיז קצת הראש? והוא זז לו ימינה, שמאלה, מרגיז אותו ככה. אומר לו, אתה יכול בבקשה להוריד את הכובע? אומר, לא. אני, יש לי שיטה, אני לא מוריד את הכובע. אומר לו, שיטה, לא שיטה, אתה מפריע לנו. אני מוזיז את הראש, מוזיז את הראש, אחרי דקה עוד פעם מוזיז את הראש. ככה משגע אותם עם הראש, וכל פעם שאומרים לו, בבקשה, אנשים כבר מהם, כל המאחורה כועס, תוזיז את הכובע. הוא אומר, אני יש לי שיטה, אני לא מוריד את הכובע. התעצבן עליו, הבן אדם מאחורה, העיף לו את הכובע. קרחת בוהקת התגלתה מתחת לכובע. אז אמר לו, הוא מאחוריו, חביבי, אל תעשה מכל קרחת שיטה. יש לך קרחת, אל תעשה מזה שיטה. זה הסתרה שבתוך הסתרה. הסתרה שבתוך הסתרה זה שבן אדם לוקח את זה שיש לו חיסרון, יש לו איזשהו הסתר, והוא עושה מזה שיטה. אז זה הסתרה שבתוך הסתרה, כי התקנה שלו היא קשה מאוד, כי הוא לא יודע, ידיעת המחלה חצי תרופה. אז זה הסתרה שבתוך הסתרה. אומר אדמור הזקן, שאתה יודע זה שהקדוש ברוך הוא הסתיר את עצמו עבורך, צמצם את הכל, את כל האור הגדול שלו, בשביל שאתה תיברא בנקודת זמן הזאת. עכשיו אמור לקרוא לך לפעולה, תתמסר אליי. אני התמסרתי אליך. זאת אומרת, אני עשיתי הכל שהעולם הזה יהיה תקין, ואתה תוכל לעשות עבודת השם, תעשה עבודת השם. אל תברח. אל תהיה כמו אותו בן שמפסיק לחפש את אבא שלו. בוא נראה את זה בתוך התניא, פרק ממתת. עמוד 136. שהלימוד יהיה באמת לזכות החתן והכלה, שהוא אחותי בתיה בת מור אבי ומשה זאב החתן, שיהיה להם בניין הדעת, בית חב"ד אמיתי. אני תליתי ביום אחרי שהתחתנתי, תליתי בבית, הרבי פעם אמר, בתשמ"ט, הרבי אמר שכל יהודי
חסיד, יתלה שלט על הבית שלו בית חבד, שידעו שזה כתובת לכל העניינים. הבית הפרטי שלך הוא לא בית פרטי שלך. עכשיו, זה לא הכוונה שאתה הולך לעשות שם עכשיו וכולי, אבל בית חבד. אני לא היה לי בית שלי, התחתנתי, אני ידעתי את זה מהתורה של הרבי. קמתי, התפעלתי שחרית, חזרתי הביתה, כתבתי על איזה דף שמצאתי שם בדירה, דירה של זוג צעיר, עדיין לא היה כלום. מצאתי איזשהו דף, מצאתי את, כתבתי בית חבד, הדבקתי עם סלוטאפ של איזה מתנה שקיבלנו בחתונה, הדבקתי על הדלת. אני מקבל טלפון מרוזה מהדואר. ברחובות יש דואר, והאישה שמנהלת את הדואר, ידידה של המשפחה שלנו שנים, גדלתי אצלה בבית, אישה מבוגרת. אמא שלה, עליה שלום, היה לה דירה בבניין שלי. אז הוועד הבית ידע שאותו גברת רוזה מכירה את המשפחה שלי, הם לא דתיים. מתקשרת אליי, תגיד יחיאל, מה קרה, פתחת בית כנסת בבניין? הוועד בית פחד להתעמת עם השכן החדש, הלך התקשר אליה, שהיא תתקשר אליי, כתבתי בית חבד על הדלת, אמרתי לו, לא, רק שחרית בשבת, לא, לא, עם התוועדות עד השקיעה. אבל למדתי מזה שזה אנשים לוקחים ברצינות. ואז סיפרתי זה למור אבי, הוא סיפר לי שהוא פעם שם, שהוא שם את השלט, אצלהם ממש זה בית חבד, אנשים מגיעים כל הזמן, אבל הוא אמר, היה יהודי שפעם דפק, נתקע בלי מקום, בלי מזוודות, מישהו אמר לו, פה יש בית חבד, לא היה לו מקום לשים את המזוודות, השכן, הקרוב משפחה שלו לא היה בבית, הוא הגיע בהפתעה להפתיע משפחה מחול, והמשפחה לא היו בבית, אז כן, הגיע לעשות להם הפתעה, אז הוא היה אצל ההורים שלי, והגיע לשלט, שאתה עושה שלט, שהבית שלך פתוח לכל יהודי. פתוח. אה? אז הוא פתוח. כן, הבית פתוח. פרק ממתת. אומר אדמו"ר הזקן, עמוד 136, שלוש שורות מלמטה, והנה אף כי פרטי בחינת האסתר והאלם אורן סוף ברוך הוא, בהשתלשלות העולמות, עד שנברא העולם הזה הגשמי, עצמו מספר, ומינים ממינים שונים, כידוע לתואמים עץ החיים, יש הרבה רמות, מי שלמד בקבלה, יש הרבה צמצומים, שהקדוש ברוך הוא צמצם את עצמו, אך דרך כלל, אני בעמוד סמכתת, הם שלושה מיני צמצומים עצומים כלליים. לשלושה מיני עולמות כלליים, ובכל כלל יש ריבו רבבות פרטים. והם שלושה עולמות בריאה, יצירה, עשייה. כי עולם הצילות מחוץ לתחום, הוא אלוקות ממש. וכדי לברוא עולם הבריאה, שהם נשמות ומלאכים עליונים, אשר עבודתם להשם בבחינת חב"ד, העבודה בעולם הבריאה בבחינת חוכמה בין הדעת, המתלבשים בהם, והם משיגים ומקבלים מהם, היה תחילה צמצום עצום כאן, על שיהיה מושג, אני רגע אומר בעל פה, שיהיה נברא, שיעבוד את השם, היה צריך להיות נברא, שירגיש את עצמו שהוא מציאות לעצמו, לא גאווה, אבל עצם המציאות שלו. בשביל זה צריך להיות צמצום עצום, כי באמת הקדוש ברוך הוא נלבדו. אז שיצמצם את עצמו, שיהיה מציאות שבריאות, שמלאכים, יחושו את עצמם, עובדים אותו. מה אתם בכלל? אין כלום. אין עוד מלבדו. הוא היה צריך לצמצם את עצמו שלא ירגישו, והם ירגישו שהם מציאות שעובדים אותו. וכן מבריאה ליצירה. כי אור מעט מזרע מתלבש בעולם הבריאה עדיין הוא בבחינת אינסוף לגבי עולם היצירה. עולם הבריאה כמה שהוא עולם, לגבי עולם היצירה הוא עדיין אינסופי. ואי אפשר להתלבש בו אלה על ידי צמצום והעלם. וכן מיצירה לעשייה. וכמו שנתבהר במקום אחר, ביור שלושה צמצומים אלו בעריכות לקרב אל שכלנו הדל. פה בתניא אדמו"ר הזקן לא מעריך בזה, הוא מדבר על העובדות. יש צמצום מעולם לעולם, נקודה סוף. בספרי החסידות יש עריכות גדולה על זה. בתניא אדמו"ר הזקן השתדל שהתניא תהיה יותר נגישה לכולם, אז הוא לא נכנס לזה. הוא אומר, עובדה, יש שלוש צמצומים, בריאה, יצירה, עשייה, את ההיגיון שאתה מבין שעולם הבריאה הוא אינסופי בעולם, מול עולם היצירה ומול עולם העשייה, אפשר להבין. למשל, בן אדם בכיתה א', ילד הכי חכם בכיתה א', הוא יכול לדבר עם ילד הכי חכם בכיתה ח' על המושגים שהוא לומד בגמרא, והוא לומד בגמרא, לא, הוא עדיין, הוא כותב הכי יפה, הוא קורא הכי יפה עם ניקוד. זה, העולם שלו הוא אינסופי לעומת העולם שלו. אז זה, עולם הבריאה אומנם זה צמצום, אבל בשביל להגיע לעולם היצירה שזה ירידה יותר גדולה, צריך להיות צמצום מחדש. אני ממשיך על אחרי הסוגריים. למה כל הצמצומים האלה, למי זה עוזר, ותחליט כל הצמצומים הוא כדי לברוא גוף האדם החומרי. שלנו הוא להקפי על הסתרה אחר ולקפות על הסתרה אחר ולהיות יתרון האור מן החושך בעלות האדם את נפשו האלוקית והחיונית ולבושיה וכל כוחות הגוף כולם להשם לבדו כנזכר לאל בעריכות כמו שלמדנו לכל אורך התניא שהתכלית זה לברר את ענייני העולם ולהפוך אותם לקדושה על ידי עשיית המצוות אכילה ושתייה לשם שמיים וזה קורה רק שיש עולם הזה גשמי חומרי כי זה תכלית השתלשלות העולמות עכשיו מסביר אדמו"ר הזקן את התוצאה
והנה, כמה עם הפנים לפנים, כמו שהקדוש ברוך הוא כביכול הניח וסילק לצד אחד דרך משל את אורו הגדול, הבלתי תכלית, וגנזו והסתירו בשלושה מיני צמצומים שונים, והכל בשביל אהבת האדם התחתון לעלותו להשם, כי אהבה דוחקת הבשר, כמו שאהבה דוחקת בשר, ככה כביכול אהבת השם דחקה את הגילוי האלוקי, על אחת כמה וכמה בכפלי כפליים לאין קץ, כי ראוי לאדם גם כן, שימו לב לנשונות, חמש שורות מלמטה, להניח ולעזוב כל אשר לו, מנפש ועד בשר, ולהפקיר הכל בשביל הדבקה בו יתברך, בדביקה, חשיקה וחפיצה, ולא יהיו שום מונע מבית ומבחוץ, לא גוף ולא נפש, ולא ממון ולא אישה ובנים. הוא שם את הכסף לפני אישה ובנים, יש אנשים שהכסף זה לפני הכל. ובזה יובן, טוב טעם ודעת לתקנת חכמים, אני בשורה האחרונה סמכתת, שתקנו ברכות קריאת שמה, שתיים לפני החול. דלכאורה, עמוד 138, אין להם שייכות כלל עם קריאת שמה. מה הקשר ביניהם? כמו שכתב הרשב"א ושאר פוסקים. ולמה קראו אותם ברכות קריאת שמה? ולמה תקנו אותם לפניה דווקא? אלא משום שעיקר קריאת שמה לקיים בכל לבבך חול ובשני יצריך. זה העיקר. דיינו לעמוד נגד כל מונע מאהבת השם. זה היעד של קריאת שמה. ולבבך אין האישה וילדיה. שלבבו של אדם קשורה בהן בטבעו. כמו שאמרו רז"ל על הפסוק, הוא אמר ויהי זו אישה. וציווה ויעמוד אלו בנים. ונפשך ומעודך כמשמעו, חיה ומזונה. נפשך זה החיים, מזונה זה הכסף, כל מעודך. להפקיר הכל בשביל אהבת השם. ואיך יבוא האדם החומרי למידה זו? איך בן אדם חומרי יתנתק מהכל? לקח סדרו תחילה ברכת יוצר אור. ושם נאמר ונשנה באריכות עניין וסדר המלאכים, עומדים ברום עולם, להודיע גדולתו של הקדוש ברוך הוא. איך שכולם בטלים לאורו יתברך, ומשמיעים בעירה חולו, מקדישים חולו, ואומרים בעירה קדוש חולו. כלומר שהוא מובדל מהם, מה זה קדוש? ואינו מתלבש בהם בבחינת גילוי. אלא איפה הוא נמצא? מלוא כל הארץ כבודו. מה זה מלוא כל הארץ כבודו? היא כנסת ישראל למעלה וישראל למטה. הארץ זה הולך על כנסת ישראל. למעלה ולמטה. כנזכר לאל. וכן האופנים וחיות הקודש ברעש גדול ובחולו ברוך כבוד השם ממקומו. לפי שאין יודעים ומשיגים מקומו, כמו שכתוב, כהו לבדו מרום וקדוש. זה הברכה הראשונה. ואחר כך ברכה שנייה, אהבת עולם אהבתנו, השם אלוקנו. כלומר, שהניח כל צבא מעלה, הקדושים, וישרה שכינתו עלינו להיות נקרא אלוקינו, אהבת עולם אהבתנו, השם אלוקנו. אתה אלוקים שלנו, כמו אלוקי אברהם חולה כנל. הוא משרה את השכינה עלינו, והיינו כאהבה דוחק את הבשר. ולכן נקרא אהבת עולם, שהיא בחינת צמצום אורו הגדול, הבלתי תכלית להתלבש בבחינת גבול. הנקרא עולם, אהבת עולם, אהבה שהקדוש ברוך הוא צמצם את עצמו להיות בעולם. בעבור אהבת עמו ישראל, כדי לקרבם אליו, להיכלל בייחודו ואחדותו יתברך. כל זה בשביל שלקרב אותנו, שיהיה את ההופכים, שמצד אחד נהיה אנשים חומריים, ומצד שני נתעלה ונדבק בו. וזהו שכתוב חמלה גדולה ויתרה, פירוש יתרה על קרבת אלוקים שבכל צבא מעלה. אנחנו אומרים בנוסח גדולה ויתרה, ויתרה על מה? על המלאכים. ובנו בחרת מכל עם ולשון, שימו לב, שבוע הבא בשיעור אני אתעכב על השורה הזאת גם כן יותר, עמוד עין, הוא הגוף החומרי הנמדמה בחומריותו לגופי אומות העולם. מה זה בנו בחרת? כתוב לכוון על מתן תורה בשולחן ערוך. מעמד הר סיני וקרבתנו, ובנו בחרת זה מתן תורה. לא הפוך. אה? בנו בחרת מתן תורה. מה זה הבנו בחרת הזה? הגוף של היהודי קדוש. לא רק הנשמה. לפני מתן תורה, הנשמה, גם העם ישראל היה במצרים, היה להם נשמה. הגוף, שימו לב את הלשונות בשורה הראשונה, הוא הגוף החומרי הנדמה בחומריותו לגופי אומות העולם. ובו הקשם בחר. וקרבת אנו חולו להודות וחולו, ופירוש הודעה יתבהר במקום אחר. וליחדך חולו להיכלל ביחודו יתברך כנזכר לאל. אם אדם מתבונן בכל זה, נסיים בזה היום, נמשיך שבוע הבא בעזרת השם את ההמשך. הוא מתבונן בכל זה, שהקדוש ברוך הוא צמצם את עצמו בשבילו, וקירב אותך, ובחר בגוף הגשמי שלך, זה אמור להיות קריאה והכנה לבכל לבבך, לוותר על הכל, בכל נפשך ובכל מעודך, כל ההתקשרות עם ענייני העולם, שאכפת לנו מענייני העולם, שנתנתק מהם בצורה טוטלית. ניתן השם שיהיה חורף בריא לכולנו, ובעזרת השם חורף גשום, שניכנס לשיעור מהרחבים, עם טפטופים על הכובעים, על הבגדים. זה צריך שיהיה את הישועה הזאת. כבר אם מדברים על לצמצם במים, זה לא דבר טוב לעם ישראל. רבי חנניה, בן הקשה, אומר, רצה כשברו לזכות ישראל, פרחה ואתם מוצאות שנמרד נהיה חפץ מהצדקו, יגדיל תורה וידיר. ברכה אחרונה לא ישכוח.